חייבים את החיים שלהם לגיבורי הכתבה הבאה בעזה, בלבנון. הם נשלחים ראשונים למשימות הכי מסוכנות. לעתים גם לא חוזרים מהן בחיים. הגיבורים או על 4 של יחידת עוקץ, גדעון אוקו, הצטרף לאימונים, כולל שיחה ראשונה עם הלוחם של הכלב שעליו היה מכשיר שהקליט את 3 החטופים שברחו ונורו בשוגג. מה שהלוחמים שמעו בזמן אמת הדהים גם אותנו. הסודות של עוקץ, התחקיר של נוי ברכה. אוקיי, בשמילה. מצליחה לכולנו. שתראה אותו. וואה. יופי. טוב, אני נראית קצת כועסת. תוריד למה? בטוח שזה רעיון טוב? זה בסדר גמור. מלחיץ. גדעון, תגיש. מלחיץ. כמו שאמרנו, כן, יד רגל נגדית. עוד הטיה של היד. מעולה, ככה בדיוק. עוד. תלווה אותה, עד הנשיכה. תרפס. יופי, עמליה. מעולה, עמליה, מעולה. עמליה, נראה לי... בואי ננסה לדבר על זה רגע. בואי נדבר על זה רגע, עמליה. כן, עמליה. זה השם של כלבת התקיפה הזאת שמאיימת לקרוע לי את היד. יופי, כלבה טובה. עוד נחזור לעימות החזיתי שלי עם עמליה, אבל הגענו לכאן, ליחידת עוקץ, לחלוק כבוד לגיבורה אחרת, ברני. אם לא היא, אז היה באותו לילה מספר נקישות בדלת. הצור הזה, אם זה הוא לא היה פוגע בה, הוא היה פוגע בי ובהרבה מהכוח. הציל לי את החיים. דרום לבנון, לפני 3 שבועות, לוחמי הצנחנים נלחמים מבית לבית כדי להשתלט על בינג' בל, אחד המעוזים החשובים של חיזבאללה. יחד איתם נמצאים גם לוחמי עוקץ עם הכלבים שלהם, אלה שמאומנים לזהות חומרי נפץ, ואלה שמתמחים בתקיפת מחבלים. הגענו בעצם למרחב הקסבה של בינג'-בל, מתארים, כובשים. הגענו לאיתור האחרון לאותו יום. לאחר סריקת רחפן ראשונית, זיהינו שהדלת בעצם של הכניסה הראשית חסומה בצורה שנראית לא רגילה. המפקץ מהכוח שם לבנת חבלה על הדלת בשביל לפרוץ אותה בעצם, פרצנו אותה. ולאחר מכן, כשהדלת נפרצה, אנחנו רואים ממש מול העיניים על הפתח קסדה. רואים מדים של חיזבאללה גם. החלטתי אפילו קודם שאנחנו גם נשלח את הכלבת תקיפה. יוד כבר מוכן עם ברני לשלוח אותה. אנחנו שולחים אותה. הכלבה סורקת את המבנה. לאחר זמן מסוים מתחילה לעלות לכיוון הגרם שעולה אל הגג. מספיקה לזנק על המחבלים ואפילו לנשוך אחד מהם. אני מבין שהיא קופצת ונושכת. ובאותה שנייה אנחנו שומעים צרור מאוד ברור של קלאץ'. כששומעים את הצרור, האדרנלין מתחיל לעלות. אנחנו מכריזים התקלה, מתקפלים לאחור. משם הגדוד ובראשו המג"ד, אני חייב לציין, בצורה פנומנלית, תפעלו את האירוע ממש. אפילו אש על המחבלים מהגג תוך שניות. גם אני, כלוחם, מגיב באש. כן, כלומר, מה, אתה ממשיך להתנהג ולהילחם רגיל, גם כשאתה מבין שברני יש מצב שהיא נהרגה רגע. כן, חיי אדם לפני הכל. כל האמצעים שם היו שם, שיש לצד להציע. ובסגירת מעגל די מהירה כבר היינו ביתרון ברור. לא נראה לי שיש הרבה אירועים כאלה שההצלת חיים שלהם היא כל כך חד משמעית כמו באירוע הזה. היה שם 6 מחבלים שהיו מוכנים עם אצבע על הקלט שלהם ורימון ביד, אני בטוח כבר בלי נצרה. 6 שמחכים לך, שעומדים להפתיע אותך. מי שמבין לחימה יודע שזה אירוע שבפירוש לא מסתיים טוב, כי יהיו בו נפגעים מהצד שלנו ולא מעט. ובאמת, בזכות ברני, האירוע הזה נחסך, ובסוף אף לוחם מהכוח אפילו לא נסרט, שזה משהו שהוא מאוד מאוד יוצא דופן. כן, לאן אנחנו מגיעים? ד'. אנחנו מגיעים פה למתחם אימונים. פה אנחנו מתאמנים עם הכלבים. דייסון. גם הוא ד' בעצם. הוא גם ד', נכון. ד'. ילטף אותו זה בסדר או שהוא... איתו ספציפי, כן. אז מותר לי? הוא חמוד, כן. דייסון? היי דייסון. שלום. טוב, נראה לי כימיה מעולה בינתיים. דייסון, מה, תספר לנו איזה סוד על ד' שאף אחד לא יודע, שרק אתה יודע? משהו ששמעת עליו? זהו, הוא ישרוף אותי. מה עכשיו אנחנו עושים? נעשה לו אימון חיפוש.
כלומר, מה הוא מחפש לצורך העניין? עכשיו הוא מחפש כדור. שזה אבל זה משהו שמדמה את ה... נגיד... חומר נפץ? נגיד, כן. קדימה. איפה ריאד? יפה. כל הכבוד. דייסון, היית אש. שנייה, אני אשים לו. אוקיי, ליתר ביטחון, אתה אומר. הבנתי שאתה מתקרב אליי. ביס בשידור עוד לא קיבלתי. כאילו, לפעמים אני מקבל מרואיינים, אבל לא מטאפורית. הם עובדים ממש קשה, נכון? זה מאוד אינטנסיבי. מאיפה הוא חזר עכשיו? מלבנון? כן, היינו בצפון. לפני שיצאנו להתקפה, ישבנו שם בספה, לקחתי אותה לידי, חיבקתי אותה, אמרתי לה שהיום הולכים לתקוף, היום הולכים לנצח. ובעצם זאת הייתה השיחה האחרונה שלכם. כן. יש לי בבית שני כלבים, ארתור ואלכס, שבאמת אוהב אותם הכי בעולם. אני יכול להבין אבל מה זה הקשר שלך עם ברני? או שלא באמת? מישהו שלא גדל ביחידה, לא יכול להבין מה זה הקשר הזה עם ההולך על 4, שבאמת הולך איתך לאורך כל ההכשרה, ומעבר לזה, אתה קם בשבילו בלילה, אתה קם בשבילו בבוקר, כל עולמך זה הוא, וכל עולמו זה אתה. הוא מחכה לך ואתה מחכה לו. את הקשיים הכי קשים שלך בצבא, אתה עובר איתו. זה יצור שאתה מספר לו כבר הכל, אתה מדבר איתו. כמו מה? מה אתה מספר לה? מה סיפרת לברני? בתקופה האחרונה, אם זה שאני אחרי פרידה. אתה באמת בא אליה ומספר לה שאתה וחברה שלך נפרדתם? היא לא מדברת איתך, אבל בהרגשה היא מבינה אותך, מקשיבה לך. האימונים שהיינו עושים לפני שנכנסתי היו ברמה פנומנלית. ברני, את כמה מטורפת. ברגעים הקשים הייתי איתי. ברני, רוצה להגיד לך תודה. תודה שהצבת את כולם, תודה שהצבת אותי. ברני, את הגאווה הכי גדולה שלי. 34 כלבים נהרגו מאז 7 באוקטובר בלחימה בכל הגזרות. בעוקץ רואים בהם לוחמים ולוחמות לכל דבר. כולם זוכים לקבורה צבאית, גם מי שמת ממחלה או באימונים. פעם בשנה מתקיים כאן יום זיכרון מיוחד לגיבורים על 4. עברנו ולא יכולנו להישאר אדישים לתמונה שלך ושל אוגי מול מיילו. הכלב הראשון שלי היה מיילו. עשינו מסלול ביחד, הכל. תמיד קשה להיות פה, אבל עכשיו במיוחד. לא כל כלב זוכה לקבורה כזו הולמת ולטקס קבורה שבאמת לא מבייש כל לוויה רגילה. בסוף הם לוחמים. תספרי לי על מיילו. אוי, היה מדהים. מיילו היה כלב תקיפה בעוונותיו, היו קצת בעיות עם התקיפה, אז הוא עבר ליכולת אמל"ח, שזו היכולת שלנו, של הלוחמות. זהו, והוא היה מצוין, הריח כל דבר. כל דבר שרצית שתמצא הוא מצא ישר. קשה להתקשר לכלב חדש? מאוד קשה. אבל אוגי היא המתנה שלי, באמת, היא מרפאת. היא כל כך רגועה, והיא כל כך רוצה אהבה וחיבה, והיא באמת מדהימה. הוא עזר לי להיות הלוחמת שאני, ובזכותו אני ממשיכה, ובזכותו אני ממשיכה איתה. הוא לא יודע אפילו כמה למדתי ממנו. מה למשל? שיש דבר כזה אהבה ללא תנאים. זה קיים בעולם שלנו. בין בני אדם ובין אדם לכלבו ובין כולם. הכלב שלי היה צ'יף. הוא נהרג יחסית בתחילת המלחמה, שעוד הייתי במסלול. הכלב שלי היה סוריק, הוא נהרג בג'נין לפני שנה בערך. הכלב שלי קראו זיגי, הוא היה כלב שמאתר מטענים, והוא נהרג בח'אן יונס בינואר 24. החיבור בין הלוחמים לכלבים מוליד גם דילמות לא פשוטות בשדה הקרב.
במקרים רבים לוחם עוקץ שולח את הכלב האהוב שלו למשימה שבסבירות גבוהה הוא לא יחזור ממנה. הדילמה הזאת קיימת כמעט בכל סיטואציה. הכל פה זה עניין של בגרות, ולדעת לעשות את ההפרדה בין הכלב שאתה נורא אוהב, לבין כמה חשוב היכולת ומה שהוא מביא איתו לשטח. יש רגשות אשם? שאלתי את עצמי את השאלה הזאת הרבה, והגעתי למסקנה שאני יודע בפנים, שאני עשיתי הכל בשביל למנוע את המוות שלו, וזה כבר היה אירוע בלתי נמנע. ובאמת, כאילו, אם לא הוא, אז עכשיו היה חס וחלילה עוד משפחות שכולות במדינת ישראל. כדי להיות לוחם בעוקץ, לאהוב כלבים זה יתרון או חיסרון? זו שאלה טובה. שאלה טובה. כן. אני חושב שזה לא בהכרח משהו שאמור להשפיע. אם אתה בן אדם מספיק בוגר, אתה יודע לעשות את ההפרדה בין העבודה לבין האהבה לכלב. אם יכולתם לומר עוד משהו לכלב שלכם? אני חושב שהייתי אומר לו תודה על התקופה המשותפת, על הרגעים שהוא היה שם בשבילי. הייתי אומר לו תודה, וגם סליחה, כי הוא לא ידע מה הוא עושה בסופו של דבר. אפילו שהוא עשה את הדבר הכי גדול שהוא יכול לעשות. זכותה יש לנו אותה. תפילה הייתה בה. ועוד הרבה חיילים. נכון. כל שנה אני מגיע לפה להגיד לה תודה. שהיא נהרגה, אני נפצעתי בינוני קשה. היא גוננה עליי בגופה. עידו מגיע לכאן לפחות פעם בשנה, כבר יותר מ-20 שנה. טוסקה, הכלבה שלו, הציל אותו בהתקלות עם חיזבאללה בהר דוב. כמה אתה מתגעגע אליה? המון. אם לא היא, לא היה אותה. החלום שלי, שבכל יום הזיכרון, אחרי יש את ההקראה של כל החללים, השורה האחרונה ו-X כלבים. בשנה שעברה שהיה טקס, הכלבים הרוגים עמד על 33 בחרבות ברזל שנהרגו. המפקד יחידה אמר שעשו איזו בדיקה, ובממוצע שכל כלב שנהרג זה במקום 5 חיילים בערך. זאת אומרת, 33 כלבים זה בערך פחות 150 אמהות שדפקו להם בדלת. אז אני חושב שמגיע להם הכבוד שגם את זה יגידו. היית רוצה להכיר אותה? כן. נשמעת לי כלבה מטורפת. מה זאת אומרת? שהיא חכמה, היא עוזרת, היא מצילה חיים ומקשיבה. היום יש לכם כלב? כרגע, היום לא. היא רוצה כלבה, כן. אני חושב שאת צריכה לנצל את הכתבה הזאת, להגיד למצלמה שאת לא מוותרת לאבא? לא, זה לא לאבא, זה לאמא. לאמא. אחד האירועים הדרמטיים במלחמה הוא הסיפור של הכלב פאנק בסג'איה. כלב מאוד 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 חברותי, מאוד אנושי, מאוד שמח, מאוד מראה חמלה ואהבה. זה נשמע קצת מוזר שאני אומר את זה על כלב, אבל עברתי איתו כל כך הרבה דברים, וכל פעם שהייתי מסתכל לו בעיניים, פשוט ממש היה אפשר לראות שזה מרגיש כאילו הוא מקשיב לך ומבין אותך. אופק היה המפעיל של פאנק, או הנוהג, כפי שקוראים לזה בעוקץ. אופק גם היה עם פאנק בסג'איה באותו לילה דרמטי בדצמבר 23. הוא היה כלב חנן, כלב שמסייע חומרי נפץ. היינו באזור לחימה, שלחנו את פאנק שיבדוק לנו אם אין מטענים בתוך המבנה. הוא הסתובב שם בסביבות החצי דקה, עלה לקומה השנייה, שמענו ירייה. הסתבר שמחבל ירה בו, הוא הצליח לברוח בחזרה למטה במדרגות. אז המחבל ירה בו עוד פעם, ואז הוא נהרג במקום. אני והכוח שהייתי איתו התחלנו להשיב באש. התחלנו לנסות רגע להבין מה הסיטואציה, מה עושים מפה. הכוח של אופק נסוג לאחור, אבל כמה ימים אחרי, נאמן לאתוס של עוקץ, אופק מבקש לנסות לחלץ את פאנק ולהביאו לקבורה מכובדת ביחידה. שבוע אחר כך, הכוח באמת חזר לאותו מבנה שפאנק נהרג בו. שם הוא גם מצא את הגופה שלו. אחרי שפאנק מחולץ מעזה, מתברר שאמצעי המודיעין שהיו עליו לא נפגעו, ובצה"ל מצליחים לפענח את מה שהקליט במשימה האחרונה שלו.
ואז מתגלה הממצא המדהים, הקלטות של 3 חטופים שהסתתרו במבנה שאותו סרק פאנק. אלון שמריז, סאמר טללקה ויותם חיים. שמריז, לוחם בעברו, זיהה את הכלב וידע שיש עליו מכשירי הקלטה ומצלמה והחל לצעוק לעברו. ההקלטות המצמררות מתגלות מאוחר מדי אחרי שהחטופים נהרגו בטעות מירי של צה"ל. אלא שעכשיו אופק חושף בפנינו פרט מדהים. מתברר שבזמן אמת הכלב פאנק לא היה היחיד ששמע את הצעקות של החטופים באותו ליל קרב בשג'אעיה. תוך כדי שאנחנו משיבים שמענו צעקות של הצילו הצילו, יש פה חטופים, אנחנו חטופים. שמעתם בזמן אמת צעקות של חטופים מתוך המבנה? כן. אבל חשוב לציין שערב לפני זה קיבלנו מידע מודיעיני שחמאס התחיל לשים הקלטות של חטופים בכל מיני פירים ובתים מולכדים, בכי של תינוקות, כל מיני צעקות של אנשים בעברית, כדי למשוך כוחות צה"ל. ומה שקרה, בגלל שקיבלנו את המידע המודיעיני הזה, ובדיוק באותו זמן היינו בהתקפה שלנו, ומחבל הרג את הכלב שלי, זאת אומרת שאנחנו יודעים בוודאות שאנחנו תחת איום. אז בעקבות שני הממצאים האלה אמרנו שאנחנו לא יודעים מה קורה בפנים, ואין לנו עוד אמצעים כרגע לגלות מה קורה בפנים. החלטנו לקפל לאחור ולבקש עזרה של חיל האוויר. ואת המידע הזה, ששמעתם קולות של חטופים, אתם מעבירים למעלה? אפילו אם חושדים שזה הקלטה. הגורמים הבכירים שהיו איתנו בשטח, אם זה המ"פ או המפקץ או לא משנה, מי שהגורם הכי בכיר באותו שטח ידע על זה. הם גם עשו על זה רגע, עלו בקשר והתייעצו מה לעשות. בסוף חשוב לזכור שבאותה סיטואציה גם היינו תחת אש. 3 ימים אחרי שהכוח שומע את הצעקות של 3 החטופים, הם יוצאים ממבנה אחר בעזה. בשלב הזה, חיילים מכוח נוסף מזהים אותם בטעות כמחבלים ויורים בהם למוות. המידע שנחשף כאן מצטרף לסימני שאלה רבים סביב הדרך הטרגית שבה הסתיימה הבריחה ההירואית של אלון, יותם וסאמר. צה"ל, כפי שעלה גם בשבוע שעבר, בתחקיר תוכנית המקור, לא באמת בדק כמו שצריך את שרשרת האירועים שהובילה לתוצאה הנוראה. ללוחמי עוקץ אין שום אחריות למה שקרה, ועדיין קשה שלא לחשוב על כך שניתן היה למנוע את הטרגדיה ולהציל את 3 החטופים. פאנק היה הישראלי האחרון שראה אותם בחיים, וגם בזכותו הם הצליחו לברוח מאותו איתור. הסוף היה באמת מר וכואב, אבל בזכותו הם קיבלו עוד 3 ימים של חיים ושל תקווה. אחרי שחילצו אותו מעזה, אז החזירו אותו ליחידה, חיכו שאני גם יחזור חזרה ליחידה, כי אני באותו זמן כבר הייתי עוד פעם בעזה. ואז עשינו לו טקס גבורה מכבד ביחידה, שבו קברנו אותו, הספדנו אותו, התייחסנו אליו בכבוד, כמו שמגיע לכל חייל ולוחם במדינה שלנו שנהרג במהלך שירותו. אחר כך נפלה עליי פתאום ההבנה של וואו, איבדתי עכשיו חבר שלי לקרב. למה אתה הכי מתגעגע? מתגעגע לאימונים שלנו ביחד, לריצות. לסוף יום, שאני מכניס את האוכל ומסתכל, ומחכה שתסיים לאכול, ומחבר לה את האור ואומר לה, שנייה, לילה טוב. הייתי מאוד מחובר אליה. זה היה קשר של 2 מסיביות, שעברנו כמעט בכל המקומות, ועדיין לא חלחל ההרגשה שהיא עדיין לא כאן. שהיא עדיין לא לצדך, על 4 ליד הרגל. בכית? הלכתי לים עם גיטרה, מחברת ועט, ושם המילים דיברו בעד עצמם לתוך המחברת, והעיניים הגיבו. בסופו של דבר, גם כלוחם וגם כלוחם עם כלב, אתה מבין שאנחנו חיים במציאות שהחיים יכולים לעבור כהרף עין. וזה מה שאני אומר
לחניכים שלי הקטנים, לחיילים שלי, לאחיינים שלי, לכל האנשים שאני אוהב, שבמציאות של היום תחיו כאילו אין מחר. מסלול ההכשרה של כלב בעוקץ נמשך כ8 חודשים, ובה משרתים כלוחמים 7 שנים. עוד מסורת יפה ביחידה היא הטיפול בכלבים, גם אחרי שהם יוצאים לפנסיה. הכלב עכשיו נמצא אצלי בבית, הוא השתחרר ביחד איתי. זו המתנה הכי גדולה שקיבלתי בשירות שלי. כן, זה משהו מקובל, שבאמת כלב שהיה איתך בשירות גם עובר איתך לאזרחות? צריך מזל, צריך שהוא גם ישתחרר בתזמון המדויק שלך. לי היה הרבה מזל, וממש השתחררנו באותו יום שגזרתי חוגר, הוא גזר ביחד איתי. וכרגע הוא אצלי בבית, פנסיונר, עושה חיים. כבר שכח שהוא היה לוחם. באמת זה כיף שאין לתאר אותו. השבוע, ביוזמת עמותת עוקץ ופורום עורכי דין להגנת בעלי חיים, עבר בכנסת בקריאה ראשונה חוק שהגיש חבר הכנסת משה פסל, שנועד להבטיח יחס מכובד לכלבי עוקץ שסיכנו את חייהם בשירות. הלוחמים שמאמצים אותם יקבלו קצבה מיוחדת מהמדינה לצורך הטיפול בהם. בהצלחה לכולנו, ואמא, אם את צופה בי, מקווה שניפגש הערב, אבל אם לא, אז תודה על הכל. אוקיי, wish me luck. וואה. יופי. טוב, אני נראית קצת כועסת. בטוח שזה רעיון טוב? יופי, מצוינת. תגיש? מצוין. יופי. מעולה, עמליה, מעולה. מעולה. מצוינת. יופי, כלבה טובה. כל הכבוד, גדעון, אלוף. עמליה, נראה לי... בואי ננסה לדבר על זה רגע. מצוינת. בואי נדבר על זה רגע, עמליה. בואי ננסה בטוב. טוב, זהו, גדעון, ברח. הכלבים שלנו, ברגע שהם רואים מחבל, הם יתפסו. מה שיבוא. יבוא להם לתפוס צוואר, הם יתפסו צוואר. יתאפשר להם לתפוס רק יד, הם יתפסו יד. מה שהכי חשוב זה שהם לא יעזבו בשום מצב. אבל הם מנסים להרוג אותו מבחינתם? הם מנסים מבחינתם להרוג, לטרוף. היה אחלה. מבחינתה אני הייתי עכשיו מחבל שצריכה לנטרל. מחבל שהיא צריכה להרוג. לנטרל, לסכל. אז יצאתי בנס. יצאת במקצועיות. לגמרי. כל הכבוד לך באמת. טוב, עמליה, חכי, אנחנו נתחשבן בדסק.